עשה? 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 4,
ותרגיל שלישי מטלי חפות, 5, 6, 7, 1, תמונות, זה מעלה, 1, נהיה כנור, שוב לה, 1, 2, 3, נהיה כנור, 1, 2, 3, 5, 6, 7,